ואיתנו חתן פרס נובל לכלכלה, פרופסור ישראל אומן. פרופסור אומן, שלום לך, בוקר טוב אדוני. בוקר טוב. איך אתה רואה את הקוד האתי הזה שנפל עלינו? תשמע, יש בעיה מערכתית בהשכלה הגבוהה בארץ. היא מאוד מאוד חד צדדית. אני לא מדבר על כל המקצועות, אבל במקצועות מדעי החברה, בניהול ציבורי, במדע המדינה, במשפטים, היסטוריה, אזרחות, יותר מדי שמאלנים. לא יותר מדי, רק שמאלנים. זאת אומרת, רק שמאלנים, מהשמאל המתון עד לשמאל הקיצוני. לא, אני מכיר כמה אנשי ימין שמרצים למדע המדינה ובאזרחות. מה שקורה הוא שאין, לא נותנים, המחלקות הרי הם ממנים את עצמם, כן? פחות או יותר כמו הבג"ץ. הם ממנים את עצמם, אז הם ממנים את האלה שחושבים כמוהם, והם באמת, ובתמים, הם חושבים שאלה שלא חושבים כמוהם, הם פחותי דרגה. באמת? ככה מתנהלים החיים האקדמיים? קודם כל, לגבי מינוי שופטי עליון, רגע, פרופסור אומן, לגבי מינוי שופטי עליון, זה לא בדיוק זה המצב, משום שיש ועדת... יש ועדה שמורכבת גם מפוליטיקאים מהימין, וגם שרת המשפטים נמצאת שם. נכון, אבל לשופטי עליון יש וטו. בסדר, אוקיי, לא נדבר על זה, נדבר על האקדמיה. תגיד, מי מפריע לאנשי ימין להגיע לאקדמיה? סליחה? מי מפריע לאנשי ימין להגיע לאקדמיה? הם חושבים שאנשי הימין הם פחותי ערך, הם אולי באמת ובתמים חושבים את זה, כן? זאת יכול להיות. ויש גם בעיה עם סטודנטים, כן? יש בעיה סטודנטים מפחדים להביע דעות שבניגוד למעשה, ובאמת פוסלים עבודות סמינריוניות או נותנים ציונים נמוכים. לא, אני מוכרח שתסביר לי את זה. אתה יודע מה, בוא נתרכז בכלכלה, זה הרי התחום ש... לא, כלכלה, סליחה. אוקיי, אז אתה רוצה שנתרכז ב... כן. לא התכוונתי לכלכלה. טוב. בכלכלה יש באמת יותר איזון. זה נכון. בכלכלה, אתה צודק, בכלכלה יש יותר איזון. נפסלות עבודות סמינריוניות של סטודנטים שכותבים, נגיד, עבודות עם איזשהו, עם רוח שמרנית? נפסלות העבודות שלהם? זה נשמע לי... נפסלות או מקבלים ציונים נמוכים, כן, כן, זה באמת קורה. ויותר מזה, מינויים, ואני הייתי מעורב במקרה כזה, כן, שמינוי של משפטנית יוצאת תופן, כן, זאת אומרת משכמה ומעלה, טוב, אני לא משפטן, אבל אני ראיתי את התיק, כן, ראיתי את התיק. מינוי למה? לאיזו משרה? קיבלה, אני לא רוצה לפרט יותר מדי, מפני שזה דברים אישיים, אבל קיבלה מכתבים מחוץ לארץ, מעל ומעבר, כן, ולא הצליחה לקבל כאן בינוי, כן. זה משהו מזעזע. אני אגיד לך לאיזה כיוון זה ילך, פרופסור רומן. אוקיי, אני אתן לך להרחיב לגבי הבעיה, אבל אני אגיד לך לאיזה כיוון זה ילך. פרופסור שיגיד, ארץ ישראל שלנו, הציונות הוא המעשה ההומניטרי הכי נאצל במאה ה-20, זה עובר לגמרי, כי זה הרי לא פוליטי, זה פטריוטי. מרצה שיגיד, ארץ ישראל גם שלנו, והציונות יכול להיות שפשטה את הרגל, אמירה מאוד קשה, אבל עדיין אמירה לגיטימית, אז היא יחשב כעבירה על הקוד האתי. לא, אני לא מדבר עכשיו על הקוד האתי, אני לא מתייחס לזה, אני מתייחס לבעיה שישנה שהקוד האתי
באה לתקן, כן. הקוד האתי אומר, רבותיי, יש כאן בעיה. אני לא יודע מה הקוד האתי כמו שהוא עכשיו, הוא הכלי הכי טוב, אבל בעיה יש. בעיה יש, והבעיה הזאת מקורה... כמה היא רצינית? היא הרי שולית לגמרי, פרופסור אומן. סליחה? היא שולית לגמרי, כמה הבעיה הזאת רצינית? הבעיה היא לא שולית לגמרי, הבעיה היא מרכזית, מפני שהיא ממש ממש מרכזית, מפני שכל אלה שנכנסים לשירות הציבורי, הם בוגרי האוניברסיטאות הרי, כן? והם מושפעים על ידי, החינוך שלהם שהם מקבלים, זה החינוך הזה הוא מהאוניברסיטאות, והם יודעים והם מושפעים והם מתחנכים ככה, ובסופו של דבר הם גם נוטים, הם הופכים לשמאל, אז זה בסדר להיות שמאלני, כן? זה בסדר, אבל בוא קצת איזון, כן? תגיד. כל השירות הציבורי היום מתחת לרמה של שר או סגן שר, אבל השירות הציבורי וגם התקשורת, כן, ברובה, התקשורת אולי קצת פחות, אבל ברובה גם התקשורת וגם המערכת המשפטית, כל זה נחנך, מקבל את החינוך שלו. תגיד, אז איך יש ימין כמוך? הוא גודל, הבנתי את התזה. על ברכי... הבנתי את התזה. אגב, אני מוכרח להגיד, להעיר לך משהו. וזה מאוד... אף אחד לא מפריע ולא הפריע לאנשי ימין. אני בעד פלורליזם. הבנתי. איך הצלחת להתברג כאיש ימין? אתה יודע מה, אני אשאל אותך אחרת, במהלך הקריירה, המפוארת שלך, הקריירה האקדמית שכוללת כמובן פרס נובל, היו מקרים שהרגשת שאתה מודר בגלל העובדה שאתה איש ימין? אני לא, אבל מפני שאני גדלתי במתמטיקה, כן? זאת אומרת, אני עברתי, לא, כן, אפשר להגיד עברתי, כן? התחלתי את הקריירה כמתמטיקאי טהור. אחר כך עברתי לתורת המשחקים ולכלכלה. אמרתי לך מלכתחילה שכלכלה שונה, אני לא מדבר על כלכלה. אני חושב שאם אני הייתי בהיסטוריה או משהו כזה, לא הייתי מתחיל, לא היה שום פרס נובל ושום מפואר ושום כלום. כן? טוב, בוא נסכם את... במתמטיקה, כן. במדעי הטבע... ובכלכלה, ובמידה מסוימת גם במדעי הרוח, כן, התמונה היא שונה, כן. אוקיי. הבעיה קיימת בדברים שהם חשובים בניהול המדינה, וזה בעיקר המערך המשפטי, אבל גם כן מנהל ציבורי. ברור לגמרי. אני רוצה לסכם את העמדה שלך ותגיד לי שעם הסיכום שלי הוגן. יש בעיה, בעיניך זו בעיה רצינית, אתה לא בטוח שהקוד האתי הוא הפתרון הנכון לבעיה הזאת. הקוד האתי, כן, נכון, משהו כזה, כן, אוקיי. בדיוק כך. חתן פרס נובל, נובל אוקיי. לכלכלה, פרופסור ישראל אומן, אני מאוד מודה לך, בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב.